עכשיו אני רוצה לדבר על עמותת האוהדים שהתאגדו והשיקו קמפיין היסטורי משותף. שלום וערב טוב לך, מור עזרן, אוהד הפועל תל אביב. ערב טוב, אופירה, מה נשמע? אני בסדר, אני מבינה שאתה חלק משיתוף הפעולה בין עמותת האוהדים, ספר לנו במה מדובר. נכון, לעמותת האוהדים קוראים יוצאים מההלם, ובעצם אנחנו מספר אוהדים, שמאחוריהם גם עמותות האוהדים, כמו הסימל, יציע לצפוני של מכבי חיפה, וסר מירליה, ועוד ועוד, החלטנו פשוט לצאת מההלם. כי מה זאת אומרת? בשנה האחרונה, או אפילו קצת יותר, מישהו מנסה לתייג את אוהדי הכדורגל כעבריינים, את כולם, ממש את כל אוהדי הכדורגל. כבר לא מדברים זה על מה שאתה מרגיש? זה מה שכולנו מרגישים, כל מי שנמצא במגרשי כדורגל, זה מה שהוא מרגיש היום. אבל תגיד, אולי האלימות שכמעט נמצאת בכל אצטדיון כדורגל וכדורסל, גרמה לאנשים שלא מגיעים למגרשים לחשוב שהאלימות הגדולה נמצאת דווקא שם? תראה, הגיעו 2 מיליון אוהדים למגרשי הכדורגל שנה שעברה. בסדר? בואי עכשיו נדבר אני ואת על עובדות. איזה אלימות את רואה שהיא יוצאת דופן ממה שאנחנו רואים ברחוב? אז מה זה אומר? היום... זה עושה את זה בסדר? לא, אני לא... אם יש אלימות ברחוב תהיה גם במגרשים? לא הבנתי. אז מה, אנשים פורקים את עצמם אתה רוצה להגיד? לא, ממש לא, להפך. אצטדיון כדורגל הוא תמונת מראה למה שאנחנו רואים ברחוב. אחד לאחד. אז כמו שיש ברחוב מספר אנשים אלים, ככה גם במגרשי הכדורגל יש מספר מאוד מצומצם. האם זה תופעה רחבה? האם זה משהו שונה ממה שקיים במדינה? אני ממש לא חושב. אם כבר, בואו נדבר על האלימות המשטרתית. אתם לא חושבים שנפצעים ונפגעים הרבה יותר אוהדים מאלימות משטרתית, מאשר אלימות כלשהי, אני לא יודע על איזה אלימות... אז רגע, מטרת ההתאגדות היא נגד המשטרה, או כדי לעזור לאוהדים להגיע למשחקים בחיוך? ההתאגדות הזאת באה לעזור ולהביא את הקול של כל אוהדי הכדורגל. זה יתחיל באלימות משטרתית, אבל זה יסתיים במחירים של הקולה שאנחנו משלמים במזנון, ולא יכולים להביא מבחוץ, ויגמר גם בתאי שירותים נקיים, ולא ללכת לשירותים כימיים, כמו בי"א באשדוד. ולא אהבתם גם את הקמפיין שמשרד הספורט יצא בו? מה זה לא אהבתם? אתה פעם ראית סרטון מכליל כמו הסרטון הזה? זה נראה לך? פעם ראית בן אדם שמדליק אבוקה, בסדר? בואו נדבר רגע על האבוקה הזה. בן אדם שמדליק בכל כך הרבה אבל עכשיו לא, אבל אתה עכשיו מתמם ומתייפייף שהכל בסדר במגרשי כדורגל. אני לא אומר שהכל בסדר, אני אומר שצריך למצוא פתרונות נכונים. אז מה לעשות? אז רצה שר הספורט להראות שיש ילדים שבאים ומקבלים טראומות לפעמים מהאלימות. זה לא אומר שאתה נמצא כל הזמן בכל מגרש. אני לא מכיר אף ילד שקיבל כזאת טראומה. די, מור, מלא ילדים. מלא. ילדים מגיעים למגרש כדורגל, ופתאום, אתה יודע, פורצת תגרה, אלימה, ואחר כך הם מפחדים לחזור. בתוך האצטדיון אין דברים כאלה. אתם נופלים לתוך הסיסמאות והסטיגמות לא, אנחנו נצמדים לעובדות. איפה העובדות? אני רוצה לדעת. איפה לא הייתה אלימות השנה? איפה הייתה אלימות? בנתניה הייתה אלימות בכל מגרש. לא, תקשיבי. הייתה אלימות של שוטרים שיורים רימוני הלם על אוהדים. אז רק השוטרים אשמים, האוהדים סבבה, הם מתוקים, ילדים טובים, עם ציציות? אני חושב שאתם לא צריכים ללכת עם הזרם ולנסות לתייג אותנו כאלימים. לא. אתה אל תכליל הכללות, עם כל הכבוד לך, ובאמת הפרויקט שאתה עושה, אנחנו נצמדים לעובדות. אם יש עובדות, אנחנו נדבר עליהן. אוקיי, אני אשמח לשמוע את העובדות אותם. בוא נשמע, איך אתם מתכוונים לשנות את האלימות? מה תעשו אחרת ממה שקורה עד עכשיו בהתאגדות שלכם? אנחנו נביא את כל הרעיונות, ויש המון אנשים טובים שעומדים מאחורי הדבר הזה. כל מה שאנחנו רוצים זה שיח אל מול שר הספורט, אל מול המשטרה. אף אחד לא מדבר איתנו. הם מקבלים החלטות. את ראית בשבוע האחרון 3 כתבות של מיקי זוהר באתרים שונים, גם אצלכם, שנתן רעיונות פשוט הזויים ומופרכים. הוא רוצה להקים יחידת התערבות שבכל יציאה בעייתי יהיו 70 יוצאי יחידות מיוחדות. זה נשמע לך כמו משהו שפוי נגדי. אני בחיים שלי לא החזקתי אבוקה, הולך למשאר 5 בבלומפילד, נהנה מהמשחק, מתעצבן כשאני מתעצבן, לא מתעצבן כשאני לא מתעצבן, כן לפעמים יוצאת לי כללה, אבל בואי, אני לא עבריין. אי אפשר לתייג אותי כעבריין. ברור שלא. אבל ברגע כשאני מגיע לאצטדיון, מה שאתם לא מבינים, אני לא הולך ליציע כבוד. אני הולך ליציע עידוד, ככה רוב העם, ככה כולם הולכים, וכשאני מגיע אני מרגיש עבריין. ברגע שאני פוגש שוטר בפעם ראשונה אני מרגיש עבריין. מהבידוק הקפדני מאוד מאוד מאוד. אז לא הסברתי, חוץ ממה שאתה מרגיש, לא הבנתי ממה אתם מתכוונים לעשות. הפעולה שלנו הולכת לפעול בהרבה מאוד תחומים. אנחנו הולכים לפעול בתוך היציעים, בהסברה, ברשתות חברתיות. אנחנו הולכים לעשות המון המון פעולות. למשל, תתעסקו במחירי המזנונים שיהיו שפויים והגיוניים.
יש היום כל כך הרבה ליקויים בזכויות האוהדים, אנחנו הולכים להתעסק עם מחירי המזנונים, עם הדרך לאצטדיון, עם איך שמגיעים, רכבות קלות, עד לפני יומיים לא רצו בכלל לצאת אחרי השעה 10:30, כשמשחק מתחיל רק ב-9:30. יש פה המון כשלים והמון ליקויים בדרך, שאף אחד לא מטפל בהם, ואף אחד לא מנסה לפתור אותם ביחד עם אוהדים. מי עומד מאחוריכם? אנחנו המון תנועות, עמותות של כל הקהלים, אפילו הפועל פתח תקווה, מכבי פתח תקווה, כמובן מכבי תל אביב, מכבי חיפה, בית"ר ירושלים, ואפילו מבני יהודה יש לנו נציגים. כמה אוהדים אתם ביחד? מה זה, יש מאחורינו קהל עצום, אבל בקבוצה המצומצמת הזאת, אני מעריך שיש 30 אנשים. לא, כמה אוהדים סך הכל מהקבוצות, כן, הרי לא כל האוהדים הולכים איתכם, האוהדים היותר קיצוניים אני מניח שלא איתכם. אנחנו מנסים לגייס כרגע את כולם, לא נתקלנו בשום התנגדות בשלב הזה, כולם מאוד מתלהבים מהרעיון הזה שסוף סוף יש התנגדות. אבל איך תפעלו בתכלס בשטח? איך מצד אחד תוקיעו אלימות, ומצד שני איך תורידו את מחירי המזנונים, נגיד אם תטענו שהמחירים יקרים? איזה פעולות תנקטו? יש המון פעולות שאפשר לעשות, אנחנו כן לנו דוגמאות. יש ועדות בכנסת שגם השתתפנו בהן כשלא היינו מאורגנים, אלא כל עמותה בעצמה, והלכנו ודיברנו עם שרים וישבנו בוועדות וקיבלנו החלטות אופרטיביות, גם יושבים עם ההתאחדות לכדורגל והמינהלת, הכל נעשה בהידברות. אנחנו רוצים להזיז דברים, אבל אנחנו חושבים שביחד, כל הכוח הזה של כל הקהלים, מישהו יתחיל להקשיב לנו, כי עד היום כמעט ולא הקשיבו לנו לצערי. תגיד שנדבר איתך בסוף העונה, מה נרגיש שהשתנה? אני מאוד מאוד מקווה שמפלס הלחץ קודם כל ירד, כי היום אנחנו נכנסים, ביום שבת אנחנו פותחים את הליגה, וכולנו נכנסים באיזשהו טירוף, כל היום מנסים לטפטף לנו על כמה האלימות גואה, וכמה היא משתוללת, וכמה היא מסוכנת. אבל חבר'ה, בואו נרגע שנייה, המצב לא כזה נורא. המצב לא שם, אתם מנסים לעשות את זה, אולי מישהו מנסה למשוך תקציבים. אני חושב, מור, אני חושב שאתה קצת מתייפייף, כי המצב כן נורא, המצב לא טוב, נכון, זה בבועה של החברה שלנו. בוא ניתן לו צ'אנס, גידי, בוא נראה, אולי זה ישתנה, אמן. אבל אני מקווה מאוד, מאחל לכם שתצליחו, אמן. תצליחו מאוד בפעולות שלכם. תודה מור. תודה לכם.